בסייעתא דשמיא, פרשת אחרי מות, יום ראשון. וידבר אדוני אל מוישה אחרי מויס שני בני אהרוין בקור, ושום לפני אדוני ויאמרו, ומלא לאדוני משה מטר דמיתו פטרין בני אהרון בקרוב, ועונש עד הנוכרית הקדם אדוני ומיתו. רש"י, וידבר השם אל משה אחרי מות שני בני אהרון. מה תלמוד לומר אחרי מות? היה רבי אלעזר בן עזריה מושלו משל לחולה שנכנס אצלו הרופא. אמר לו, אל תאכל צונן ואל תשכב בתחב, וזהו. בא אחר ואמר לו, אל תאכל צונן ואל תשכב בתחב, שלא תמות כדרך שמת פלוני. זה זרזו יותר מן הראשון, לכן נאמר אחרי מות שני בני אהרון. שנותנים דוגמה, אתה רואה, כמו שההוא, זה יותר חזק. ממילא, לכן הקדוש ברוך הוא אמר, אחרי מות שני בני אהרון, בקרבתם לפני השם וימותו, אז הוא אמר, דבר אל אהרון אחיך ואל יבוא בחולת אל הקודש. ויאמר אדוני אל מוישה, דבר אל אהרון אחיך ואל יבוא בחולת אל הקודש, מבייס לפורייכס אל פני הקפוירס אשר על אהרון ולא יומוס, כי בעונון אי רואה על הקפוירס. ואמר אדוני למשה, מלא לי מארון אחוך ולא יהיה עלל בכל עידן לקודשה מגב לפרוך תלה קדם כפורתא די על ארונה ולא ימות הרי בעננה אנא מתגלי על בית כפורתא. אומר רש"י, ויאמר השם אל משה דבר אל אהרון אחיך ואל יבוא, שלא ימות כדרך שמתו בניו. ולא ימות, שאם בא הוא מת, אסור להיכנס סתם לקודש הקודשים. כי בענן נראה על הכפורת, כי תמיד אני נראה שם עם עמוד ענני, ולפי שגילוי שכינתי שם, ייזהר שלא ירגיל לבוא. זהו פשוטו של מקרא. ומדרשו לא יבוא, כי אם בענן הקטורת ויהיה עם הכיפורים. אז או שהכוונה כפשוטו, שהקדוש ברוך הוא מתגלה שם בענן, ממילא אסור להיכנס, או שהכוונה שמותר להיכנס רק עם ענן הקטורת. ובזויס יובוי אהרוין אל הקוידש בפר בן בוקור לחטוס ואיל לאוילו בדייה עלי לארון לקודשה בתור בר תורי לחטאתה ודחר לעלתה. בזאת אומר רש"י גימטריה שלו 410, רמז לבית ראשון. מה הכוונה רמז לבית ראשון ומה עם הבתים האחרים, מה עם הבית השני? אלא שבבית ראשון היה באמת את כל הדברים, כולל ארון שהיה בקודש הקודשים, בבית שני זה כבר לא היה, הרי יושיהו המלך גנז אותו. כולל שמן המשחו, שהכהנים הגדולים בבית ראשון היו משוחים בשמן המשחו, ולא נקראים רק מרובי בגדים כמו בבית שני. כולל השבועס השכינה, שהיה אש מן השומיים, וכולי וכולי. אז כיוון שיש דברים שחסרים, לכן בזאת יבוא אהרון אל הקודש. בבית ראשון זה נחשב בנים של אהרון הכהן, שהם היו כמו שהוא, עם אותם התנאים. בזאת יבוא אהרון, אומר רש"י, ואף זו לא בכל עת, כי אם ביום הכיפורים, כמו שמפורש בסוף הפרשה, בחודש השביעי, בעשור לחודש. כסוינס בד קוידש, ילבוש ומכנסי בד יהיו על בשורוי, ובאבנית בד יחגויר, ובמצנפס בד יצנויף. בגדי קוידש הם ורוחץ במים אס בשורוי ולווי שום. כיתונה דבוץ הקוצ'ה ילבש ומכנסיין דבוץ יהון על בישרי, ובהמיין הדבוץ יסר, ובמצנפת הדבוץ היחת בראשי, לבושי קוצ'ה אינון ויסחי במאי היית בישרי וילבש אינון. רש"י, כתונת בד, מגיד שאינו משמש לפנים בשמונה בגדים, שהוא משמש בהם בחוץ, שיש בהם זהב. בקודש הקודש אם הוא לא נכנס עם זה. לפי שאין קטגור, נעשה סנגור. הרי הזהב היה קטגור במעשה העגל. אז אין קטגור, נעשה סנגור, ולכן ביום הכיפורים הוא לא יכול להיכנס לקודש הקודש עם הבגדי זוב. אלא בארבעה ככהן עדיות, וכולן של בוץ, הכוונה שזה היה רק בגדי לובן. ובגדי, אז כתונת בת קודש ילבש. קודש ילבש, אומר רש"י, שיהיו משל הקדש, לא משל עצמו, אלא משל הקדש. ובמצנפת בד יצנוף.
מה זה יצנוף? אומר רשי כתרגומו, יחט בריישי, יניח בראשו, כמו ותנח בגדו ואחתתי. ורחץ במים את בשרו ולבישם, אומר רשי, ורחץ במים אותו היום, טעון תבילה בכל חליפותיו. הכוונה, כל פעם שהוא מחליף בגדים צריך לטבול. וחמש פעמים היה מחליף מעבודת פנים לעבודת חוץ ומחוץ לפנים, ומשנה מבגדי זהב לבגדי לבן, ומבגדי לבן לבגדי זהב. ובכל חליפה טעון תבילה, ושני קידושי ידיים ורגליים מן הכיור. אחד כשהוא בא להתפשט, ואחד אחרי שהוא התלבש. אז זהו, אז חמש פעמים תבילה, ועשר פעמים קידוש ידיים ורגליים יש לנו ביום הכיפורים. ומסדס בני ישראל ייקח שני סעירי איזים לחטוס, ואי לחוד לאוילו. ומנקנישת דבני ישראל יסב טרין צפירי איזין לחטאתה, ודחר חד לעלתה. ויקריב אהרון אספר החטוס אשר לא יבכיפר בעדוי ובעד ביסוי, ויקרב אהרון יתורה דחטאת דילי ויכפר עלוי ועל אנש ביתי. רשי, את פר החטאת אשר לא, האמור למעלה, ולימדך כאן שמשלו הוא בא ולא משל ציבור. שמשלו הוא בא ולא משל ציבור. אז ככה, אז פר החטאת של אהרון זה משלו. השני הסעירים אשר עלה עליו הגורל להשם ולהזזל, זה משל ציבור. הביגדי לאובון, משל ציבור. בסדר גמור. נביאים, יחזקאל פרק כ"ב, פסוקים א' עד ו', ויהי דבר אדוני אלי למויר, ואהב הפתגם נבואה מן קדם אדוני, אימי למימר. ואתה בן אדם התשפוט, התשפוט את עיר הדמים, והודעת את כל תואבותיה, ואת בר אדם התוכח התוכח ידקרת דיש די דם זכאי בגבה, וחבילי את כל תואבתה. עיר הדמים, אומר רשי, זה ירושלים, ובהסבר כאן הוא מסביר, האם תוכיח את ירושלים השופכת דם נקי, ותודיע לכל מעשיה המתועבים, ואמרת, כה אמר אדוני אלוהים, עיר שויפך דם בתוכה לבוא איתה, ועשת גילולים עליה לטומאה, ותאמר כדנן, אמר אדוני אלוהים, קר, אתה יודע, שני דם זכאי בגבה, מה? מתה עידן תעברה, הגיע הזמן השבירה של העיר הזאת, ודפלחין לתאוותה בגבה בדי לסעבותה. עובדים את הגילולים בשביל לטמא אותם. בדמך אשר שפחת אשמת, ובגילולייך אשר עשית תמת, ותקריבי ימייך ותבוא עד שנותייך, על כן נתתיך חרפה לגויים וקלסה לכל הארצות, בחובת דם זכאי דאשדת חבת, ובפולחן תאוותך דפלחת הסתאבת, וקריב יום תבריך ומתה עידן משתיך, על כן יהבתיך חיסודין לעממיה ולעב לכל מדינת ה... אוי, פסוקים קשים מאוד. אז כאן כתוב ככה, שבתבוא עד שנותך, מה זה בתבוא עד שנותך? אומר רשי, גזירת ונושנתם בארץ, שכתוב בפרשת ועד חנן. ועל כן נתתי חרפה לגויים וקלסה לכל הארצות, אז הוא אומר רשי, דיבה שהכל נדברים בך, עושים ממך צחוק. והקרובות והרחוקות ממך התקלסו בך, תמיעת השם רבת המהומה, דקריבינו דרחיקין מנך התלעבון בך, סועבת שמה דסגין התרגשותה. אומר רשי, התקלסו בחזוי תומעת השם, שהיו נקראים עם קדוש, וגרמו עצמם להיקרות עם תמי שפתיים. הנה נשיאי ישראל איש לזרועו היו בך למען שפוך דם, הרב רבי ישראל כבר לתוקפי אבו בך בדיל למשפח דם זכאים. כל דעלים כבר, אומר רשי. המלכים והשרים, במקום לעשות צדק, במקום לעשות חלוקת משאבים צודקת, במקום לעשות מה שצריך, במקום זה לא התנהגו ביושר, אלא כפי כוחם שפכו דם. משלי פרק חפי פסוקים תזיין עד חף א',
דבש מצאת, אכול דייך. פן תשבענו והקיתו, דבש משכחת, אכול סוף כנח. דלה תשבע ותביני. רש"י, דבש מצאת, הוא לא מסביר, הוא מסביר את הפסוק הבא. טוב, הלמייסה, מה שהוא אומר, אתה יודע, דבש אוכלים קצת, לא יותר מדי, אבל מה הנמשל שלו, מה הוא רוצה? אלא הוא ממשיך הלאה, הוקר רגליך מבית רעיך, פן יסבעך וסנאך, כלי רגלך מן ביתי דרחמך, דלה נסבעך ומסניח. אתה מבין? עכשיו נשמע את הרש"י. אומר רש"י, דבש מצאת וגוימר, הוקר רגליך מבית רעיך, אף על פי שהוא מקרבך, אתה נדמה לך שזה הכי טוב בעולם, היחסים ביניכם. תעשה לזה גבול. למה? פן יסבעך ויסנא אותך בסוף. אותו הדבר דבש. אתה אוכל, מאוד טעים דבש, אבל די. מפיץ וחרב וחץ שנון איש עונה ברעהו עד שקר. איך פריה וסייפה וגירה שנינה גברה דמסד על חברי סעדותא דשיקרא. אומר כאן בביאור, המעיד בחברו עדות שקר הוא כהורגו בכלי מלחמה, מפץ, חרב וחץ מחודד. ממש ככה זה נקרא להעיד עדות שקר, זה פשוט להרוג אותו. שן רועה ורגל מועדת, מבטח בוגד ביום צרה. כמו איך שינה בישתה ורגלה מועדה, איך נסברי דקרוזה ביום הדאקטה. אומר רש"י, שן רעה רצוצה ורגל מועדת, כמו ולא מעדו קרסולי. מבטח בוגד מחזב בו ביום צרתו. אז מה הכוונה? כמו שן שנשברה בזמן האכילה, וכמו רגל שבאמצע ההליכה פתאום נשברת, כך אדם שבטחת בו והוא אדם מבוגד, מבטח בוגד ביום צרה. מעדי בגד ביום קרה, חומץ על נטר, ושר בשירים על לב רע. זה שקל מרטוטה מן חברי ביום דקרתה, היכו דרה מחילה על ניטרה, ומצרף לליב עקיבה, היך ססה למנה, והיך מלטית בכיסה, היך נבריותה, מחד על ליבי דגברה. מסביר רש"י, מעדי בגד ביום קרה, אומר רש"י, מעדי בגד בלוי ביום קרה, אדם לובש בגד, אבל בגד קרוע, וכשקר זה לא עוזר. וכחומץ על נטר, זה מין אדמה. כן, שיר בשירים על לב רע, המלמד תורה לתלמיד רשע. אם רעב שונאך, אכילהו לחם, ואם צמא, אשקהו מים. אין כפן שנאך, אוכלי לחמה, ואין צחי, אשקי מיה. אז הפשטות מדבר על יצר הרע, כן? אם רעב שונאך, האכילהו לחם, הכוונה, תלמד תורה, שהיא נמשלה ללחם. ואם צמא, אשקהו מים, תורה שבעל פה. זה הכוונה. אבל בגמרא, במסכת מגילה, כתוב, מה ראתה אסתר שזימנה את המן למשתה? הגמרא אומרת כמה סיבות. אחת מהם, מבית אביה שמעה, למדה, שאם רעב שונאך, האכילהו לחם. אומר רש"י, היא שמעה את זה מהתינוקות בבית אביה. והרב אלישיב שואל, למה רש"י מפרש שהיא שמעה את זה מהתינוקות? למה הוא לא מפרש שהיא שמעה את זה בבית מרדכי? מה הבעיה? התשובה היא, אם היא הייתה שומעת את זה ממרדכי, היא הייתה שומעת שזה מדבר על היצר הרע, מה הקשר לאמן בכלל? אבל עכשיו שהיא שמעה את זה מהתינוקות, שהם לא מבינים מה הכוונה, אז הם באמת הסבירו שהכוונה עם רעב שונא אחת, שקוראים לו אמן. שונא בצורה כזאת, האכילהו לחם, אז בסדר גמור, אז היא הביאה אותו לאכול. אבל אם הייתה שומעת ממרדכי, לא היה עולה בדעתה להזמין את המן לפי הפסוק הזה. כי הדיבור כאן הוא על תורה, והדיבור כאן הוא על יצר הרע. זה הכל. משנה, מסכת כלאיים, פרק ה'. כרם שחרב. זאת אומרת, חלק מהעצים מתו, ואז אנחנו רוצים לדעת האם יש לזה עדיין דין של קרם או של גפנים בודדות. נפקימיני, כמה צריכים להרחיק. אם זה קרם, אז זה 400, אם זה קרם גדול, 16 אמה. אם זה אילן בודד, אז אנחנו צריכים להרחיק רק 6 טפחים.
כרם שחרב, אם יש בו ללקט 10 גפנים לביצעה ונטורות כהלכתן, הרי זה נקרא כרם דל. הרי זה נקרא כרם דל. אומר הרב, 10 גפנים לביצעה שיש בקרקע של ביצעה, 10 גפנים לא פחות מכן. ונטועות כהלכתן, הכוונה שהן נטועות לפי סדר של כרם, שיש לנו פה 2 כנגד 2 ואחת יוצא זנב, והן לא רחוקות אחת מהשנייה יותר מתת זין אמה, ולא פחות מ-400. אז הדין הוא שזה עדיין נקרא כרם דל, ולא קוראים לזה קרחת הכרם, אלא כרם דל, ויש לו דין של כרם. כרם שהוא נטוע ערבוביה. מה זה ערבוביה? לא מסודר, נורמלי עושים כרם מסודר, כל 400, כל 500, ולצד הזה שוב כל 400 או 500. פה עשו כזה מין בלגן. אז מה הדין? כרם שהוא נטוע, כרם שהוא נטוע ערבוביה, אם יש בו לכוון 2 כנגד נגד 3, הרי זה כרם. מה עושים? לוקחים חוט ופשוט מודדים אם זה ישר או לא ישר. אם אני מצליח למצוא כאן 2 כנגד 2 ועוד 1, אומר הרב, כגון שיביא חוט ומותח ומוצא הגזע מכוון 2 כנגד 2 ואחד יוצא זנב. אף על פי שהנוף אינו מכוון, הרי זה כרם. אבל אם מוצא הנוף מכוון והגזע אינו מכוון, זה כבר לא נקרא כרם, אפילו שהנוף כן מכוון. רב מאיר אומר, הואיל והוא נראה כתבנית הכרמים, הרי זה כרם, אני לא צריך עד כדי כך שזה יהיה מדויק על הסנטימטר, זה נראה, אבל אין הלכה כרבי מאיר. משנה ב', כרם שהוא נטוע על פחות פחות מארבע אמות. כרם שהוא נטוע על פחות פחות מארבע אמות. זאת אומרת שלא עשו בין שורה לשורה ארבע אמות. רבי שמעון אומר, אינו כרם, ומרחיקים רק 6 טפחים. וחכמים אומרים, כרם, ורואים את האמצעיות כאילו אינן. אז מה, פחות פחות בסדר, אז זה לא נמצא פה עכשיו. בין זה לזה יש לך 400, בין הראשון לשלישי יש 400, אז זה כרם. משנה ג', חריץ שהוא עובר בכרם עמוק 10 ורחב 4. אז מה קרה עכשיו? אז הוא בעצם חוצה את הכרם לשני כרמים. רבי אליעזר בן יעקב אומר, אם היה מפולש מראשו, מראש הכרם ועד סופו, הרי זה נראה כבין שני כרמים וזורעים בתוכו. זורעים בתוכו, בתוך החריץ הזה. ואם לאו, הרי הוא כגת. נו, ומה הדין של גת? והגת שבכרם עמוקה 10 ורחבה 4, רבי אליעזר אומר, זורעים בתוכה וחכמים אוסרים. שומירה שבכרם. שומירה, הרב אומר שזה תל גבוה שהשומר עומד עליו לשמור הכרם ורואה למרחוק. שומירה שבכרם היא גבוהה 10 ורחבה 4, הדינו שזורעים בתוכה מותר, אין בזה בעיה של כלאיים. ואם היה שיער קוטש, כלומר הגפנים עולים שם על הגבעה הזאת, אז זה נקרא שזה מתערבב ואסור. משנה ד', גפן שהיא נטועה בגת או בנקע, מה שדיברנו במשנה הקודמת, נותנים לה עבודתה וזורע את המותר. נותנים לה עבודתה, כלומר מה שצריכים לעבוד בשבילה זה 6 טפחים, זה כרם זה גפן בודדת, אז זה 6 טפחים. נותנים לה עבודתה וזורע את המותר שם בתוך הגת הזאת או בתוך הנקע. רבי יוסי אומר, אם אין שם 400 לא יביא זרע לשם. למה? רבי יוסי סובר שזה כמו מחול הכרם שלמדנו בפרקים הקודמים, שצריך שם 400 לעבודת הכרם, אבל אין הלכה כרבי יוסי. והבית שבכרם זורעים בתוכו. מה זה בית שבכרם? שיש בית ומסביב לבית יש גפנים, זה לא מפריע לי לזרוע בתוכו, כיוון שהבית הוא רשות נפרדת.
ואומר הרב, ולא אמרין הנועיל והגפנים מקיפים אותו מארבע רוחותיו, אז אין המחיצות מועילות. לא, לא, יש כאן מחיצות, אז זה מקום אחר. משנה ה', הנוטע ירק בקרם, או שהוא לא נטע אלא רק מקיים את הירק. אז מה קרה עכשיו? זה נאסר. מה נאסר? הגפן. הרי זה מקדש 45 גפנים. מתי? בזמן שהיו נטועות על 4-4 או על 5-5. הציור הוא זה, כך מציירים המפרשים את העסק הזה, נעשה אותו ככה. הנה, זה הציור. יש לנו פה גפן במרכז, שהגפן הנה עשרה, והיא אוסרת 16 אמה בעיגול לכל רוח. עכשיו, אנחנו נוטעים, אמרנו, יש לנו פה, 2, 4, 6, 8, 10, על 10. אבל כל אחד זה בריחוק של דלת אמות. ואנחנו יודעים שמה שדלת אמות באורך רגיל, אז באלכסון זה ועוד שתי חמישיות. לפי החשבון יוצא, שאת השורה העליונה מסביב אנחנו מוציאים לגמרי. אז כמה נשאר לנו עכשיו? 49. אבל מתוך 49, כמה שזה בעיגול, יוצא לי מהחשבון כל השפיצים האלה של העיגול, ולכן יוצא שנאסרות רק 45 גפנים נאסרים, או 45 גפנים נאסרים. זה הציור. ממשיכה המשנה, זה הכל בזמן שהיינו נטועות על 4-4, או על 5-5. אז הדין הוא שנאסרות כל כך הרבה גפנים, כי זה המרחק שנכנס בתוך התזי נמה של העיגול. היו נטועות על 6-6 או על 7-7, הרי זה מקדש 16 אמה לכל רוח, עגולות ולא מרובעות, ואז נכנס לי הרבה פחות. מה הדין ב-8? זה כבר לא אוסר בכלל. כך כתוב ברבינו עובדיה ברטנורא, את החשבונות בדיוק לא ניכנס אליהם, אלא מי שרוצה יראה את זה בפנים, כי זה מסובך להגיד את זה בעל פה, בווידאו. משנה ו', הרואה ירק בקרם ואמר, כשהגיע לו אל קטנו, אל הקטנו, אני כרגע, אני בדרך לשם, אז שאני אגיע, זה נקרא שניחה לי בינתיים. אומרת המשנה מותר. למה? כי הוא עובד, הוא בדרך לשם. אז זה לא נקרא שניחה לי. כשאחזור על הקטנו, זה כבר, אתה היית פה, למה לא הוצאת את זה? זה כבר לא בסדר. אז אם הוסיף תוך כדי כך, הוסיף ב-200, אסור. משנה זין, היה עובר בקרם ונפלו ממנו זרעים, או שיצאו עם הזבלים או עם המים, הזורע, זה עוד מקרה עכשיו, הזורע וסיערתו הרוח לאחריו. כל הדברים האלה מותר. ולמה זה נקרא מותר? אומר הרב, כשמזבל כרמו או כשפותח אמת המים להשקות הכרם, פעמים יש עמהם זרעים. יש דבר כזה. וכל הני שלא בכוונה נזרעו, ולכן שרי, דלא תזרע כרמך בכוונה משמע. או שסיערתו הרוח שהיה עומד בשדה וזורע, והוליכה רוח שערה, הוליכה רוח שערה את הזרע בכרם. מה הדין? לאחריו מותר. אבל עם סיערתו הרוח לפניו, רבי עקיבא אומר, עם עשבים יופך, ועם אביו ינפץ, ואם הביא הדגן תדלק. למה לפניו אסור? כי אז זה נראה שזה ניחא לי. לאחריו נניח הוא לא ראה, הוא לא שם לב, אבל זה קדימה, אז איך, למה אתה לא הוצאת את זה? ולכן הדין הוא שזה אסור. משנה ח', משנה האחרונה של הפרק הזה, המקיים קוצים בקרם, רבי אליעזר אומר קידש, זאת אומרת אסר את הקרם. למה? אומר הרב, שכן בערביה מקיימים קוצים בקרם כדי שיראו גמליהם. ומאחר שמקצת בני אדם מקיימים אותם בשדותיהם, הבו כלאיים בכל מקום. דשפיר קרינן בו אשר תזרע,
דמש ממש שבני אדם נוהגים לזרוע ורוצים בקיומן. אז אם יש, לא פה, אבל בערביה יש כאלה שכן משאירים את זה, סימן שזה נקרא ניחלי והדין הוא שזה כלאיים. וחכמים אומרים לא קידש אלא דבר שכמוהו מקיימים פה, לא בערביה. האירוס והכיסוס ושושנת המלך וכל מיני זרעים אינן כלאיים בכרם. האירוס, אומר הרב, זה מין ירק שעליו רכבים ונותנים אותו בתבשיל וקוראים לו בערבי סוסנבר. והכיסום, שמדלים אותו על החנויות ועל החלונות. ושושנת המלך רוזין, זה שושנה. וכל מיני זרעים אינם כלאיים בכרם מן התורה, אבל מדרבון עונב הוא כלאיים דאח אם הוכח במנחות. הקנבוס, רבי טרפון אומר, אינו כלאיים, וחכמים אומרים כלאיים, והקינרס כלאיים בכרם. הלכה היא כחכמים שגם הקנבוס הוא כלאיים בכרם. גמרא. גמרא אומרת במסכת ברכות, דף כ"ו עמוד ב', איתמר רבי יויסי ברבי חנינה אמר, תפילות אבות תקנו. מה הכוונה שהם תקנו אותם? הם הניחו את הקווים. הם הניחו את הקווים, יש קבל ששמים אותו, ואחר כך כל אחד יכול להתקשר. האבות הקדושים הם שמו את הקבלים, הם שמו את התקשורת הראשונה, ועל הקו הזה כולנו נוסעים כל הזמן. שחרית, מנחה וערבית. אז הוא אומר, תפילות אבות תקנו. רבי יהושע בן לוי אמר, תפילות כנגד תמידים תקנו. כלומר, תומית של שחר ותומית של בין הארבעים. אז מה זה בלילה? מה יריב? הכוונה כנגד האימורים שנשרפים, אם צריך, שורפים אותם כל הלילה. תניה כבוסי דרבי יויסי ברבי חנינה, ותניה כבוסי דרבי יהושע בן לוי. תניה כבוסי דרבי יויסי ברבי חנינה. אברהם תיקן תפילת שחרית שנאמר, וישכם אברהם בבוקר אל המקום אשר עמד שם. ואין עמידה אל התפילה שנאמר, ויעמוד פנחס ויפלל. יצחק תיקן תפילת מנחה שנאמר ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב, ואין שיחה אל התפילה שנאמר תפילה להעניק יעתו לפני השם יספוך שיחו. יעקב תיקן תפילת ערבית שנאמר ויפגע במקום, ואין פגיעה אל התפילה שנאמר ואתה אל תתפלל בעד העם הזה ואל תישא באדם רינה ותפילה ואל תפגע בי. עד כאן הברייתא שמוכיחה שבאמת תפילות אבות תקנו. אבל עכשיו נשמע את הברייתא שמוכיחה שזה כנגד התמידים. ותניא כבוסי דרבי יהושע בן לוי, מפני מה אמרו תפילת השחר עד חצות, שהרי תומית של שחר קרב והולך עד חצות. ורבי יהודה אומר עד ארבע שעות, שהרי תומית של שחר קרב והולך עד ארבע שעות. אז רואים שזה כנגד תומית של שחר. ומפני מה אמרו תפילת המנחה עד הערב, שהרי תומית של בין הארבעים קרב והולך עד הערב. רבי יהודה אומר, עד פלג המנחה, שהרי תומית של בין הארבעים קרב והולך עד פלג המנחה. שעה ורבע לפני היא השקיעה. ומפני מה אמרו, תפילת הערב אין לה קבע. אז הרי אתה אומר, מה יריב? זה לא חובה. היום כבר קיבלנו על עצמנו חובה. אבל לכתחילה התקנה לא הייתה חובה. למה? שהרי איברים ופדרים שלא נתעכלו מבערב קריבין והולכים כל הלילה, אבל זה רק אם הם לא נתעכלו קודם, לכן זה לא חובה. ומפני מה אמרו מוספים כל היום, שהרי קורבן של מוספים קרב כל היום. ורבי יהודה אומר עד שבע שעות, שהרי קורבן של מוסף קרב והולך רק עד שבע שעות. עכשיו זה הכל אם אנחנו אומרים זה הולך כנגד הקורבנות, ואם זה הולך שאבות תקנום, אז למה מה יריב זה לא חובה? אין לה קבע, התשובה היא פשוטה, גם יעקב אבינו, מתי תיקן תפילת ערבית? כשהוא הפסיד מנחה. הרי מה קרה? שקעה לו השמש קודם הזמן. קיבה השמש. אז הוא תיקן תפילת ערבית. ולכן, זה רק כזה מין רשות. במקום מנחה הוא התפלל את זה. אבל למה יעשה היום? קיבלנו על עצמנו חובה וזה ההלכה. זוהר פרשת אחרי מוד אף סמך זיין עמוד א' תנה מכל חטותיכם לפני השם כיוון נכתיב מכל חטותיכם עמי לפני השם. מה זה בא לרבות? אלא אומר רבי יצחוק לפני השם ממש. דתניה מרישא דירחא
ספרין פתיחין. מראש השנה הספרים כבר פתוחים, ודייני דיינין. הדיינים דנים. בכל יום ויום הבתי דינים התמסרן להתפתחה בדינה, עד ההוא יום הדעיקרי תשעה לירחה. בהסבר כאן הוא מסביר, בכל יום ויום בתי דינים נמסרים לפתוח בדין, עד יום ההוא שנקרא תשעה לחודש, ערב יום כיפור. והוא יומה, בערב יום הכיפורים, סלקין דינין כולהו למרי דדינה. עולים כל הדינים אל הקדוש ברוך הוא. ומתקני קורסייה אילאה דרחמי למלכה קדישה. והם מתקנים, מסדרים כיסא של רחמים למלך הקדוש. בהו יום הבא נישראל אתה למחדי בחדוותה לקדמות מריון דזמין ליום האחר למיטה ולאיו בקורסייה קדישה דרחמי בקורסייה דוותרנותה. איי, ביום ההוא צריכים ישראל למטה לשמוח בשמחה לפני אדונם, שעתיד ליום אחר להישב עליהם בכיסא קדוש של רחמים, בכיסא של ותרנות. וכל אינון ספרין דפתיחין כמי וכתיבין כמי, כל אינון חובין, ומזעקי לון ומדעקי לון מכולו. עד אהוד יכתיב מכל חטאותיכם לפני השם תתארו לפני השם ממש. וכל העבירות, היי, וכל העבירות, הספרים שכתובים בהם, כל הדינים, כל החטאים, הקדוש ברוך הוא מנקה אותם ומסלק אותם, אוי, ומחפר עליהם ומבטר, מתאר אותם מכולם. עד אהוד יכתיב לפני השם תתארו לפני השם ממש. אינון דאמרין קרוא עד אחא אמרין ולא יתיר. אותם שאומרים את המקרא הזה, את הפסוק הזה, אומרים אותו עד כאן ולא יותר. ולהתרשו לאחא דלימא תתהרו, אלא כהנא רבא דפלח פולחנא וכאשר שמע קדישא בפומי. רק הכהן הגדול ביום הכיפורים בבית המקדש, הוא היה מסיים את הפסוק, כמו שאנחנו אומרים בתפילה, ואף הוא היה מתכוון לגמור את השם, ואומר להם תתהרו. את המילה תתארו רק הכהן הגדול אומר. וכדב ההתקשר ומתברך בפומיה הוא קל הנחי טובת השמיים. וכאשר נתקשר ונתייחד שם הקדוש ומתברך בפיו, אז אותו הכל יורד ודופק כמו בפיו, והתנעיר מילה בפומי דקנה ואומר תתארו, והאיר המילה האירה בתוך הפה של הכהן הגדול ואומר תתארו. פעלך פולחנה ומתברכים קולינו נילאין דישתרו. עבד אחרי זה הכהן את העבודה ומתברכים כל אותם שנשארו. ולבטר אסחי גופי, אז הוא טבל וקידש ידוי להעלה בפולחנה אחר קדישה, עדי התכוון למאה לאתר אחרה אילה הקדישה מכולה. ואחרי זה הוא נכנס לעבודה הקדושה, שהתכוון להיכנס למקום אחר עליון קדוש מכל קודש הקודשים. תלת השורין סחרין לי כהנה יחוי לוואי וכל, ומכל שאר אמה. שלושה שורות מסבבים אותו, מהכהנים מחב ומהלוויים וכל שאר העם. כול הון זקפין ידין עלי בצלוטה, כולם מתפללים בשבילו. וכיתרא דדעבד זקפה ברגלי, וקשר של זהב קושרים לו ברגל. נעתיל, יודעים את זה, בגלל שאם הוא ימות שם בקודש הקודשים שימשכו אותו עם זה. נעתיל תלתה פסיען וכול הוא קיימין בקיומיו ולא נטלין בתרי. הוא הלך שלו שלוש פסיעות וכולם עומדים על מעמדם ולא הולכים אחריו. נעתיל תלתה פסיען אחרן רשימה בלי באסחר לדוכתי. הלך עוד שלוש פסיעות והשכינה שהיא רישומה על לב הקדוש ברוך הוא, היא מסובבה והקדימה למקומה על הקרובים. נעתיל תלת הפסיען אסתים עינין והתקשר לילה. הלך עוד שלוש פסיעות וסתם עיניו. למה? שלא ייהנה מהזיב של הקדושה, של השכינה, ונתקשר למעלה. על לאתר דעל, שמע כל גדפי דקרוביה מזמרין והקישן גדפין פרישן לילה. נכנס למקום שנכנס ושמע כל כנפי הקרובים מזמרים ודופקים בכנפיהם הפרוסים למעלה. ואקטיר קטורת, משתקר כל גדפיו, ובלכי שהוא ידב כאן. הרגע שהוא הקטיר את הקטורת, הם השתתקו. לא יותר, לא הזיזו את הכנפיים הקרובים האלה.
אי כהנא זכי, לאילה בחיתו ישתכח ופחה באישה איתנה פיקרא, ובדינאור המתבס ממריחין, דתורי הפרסמון הדחיה דלילה. אם הכהן היה זוכה, שהרי למעלה בשמיים הכל עכשיו בשמחה גדולה, אף כאן באותה שעה יוצא רצון של אור מבוסה מריחות של הרי הפרסמון טהור מלמעלה. ואז לה בכל ההוא אתר ועיל ריחה בתרי נוק וידחות מיום התיישב עלי בי. הוא מריח את הריח הזה, זה נכנס לו באף ומתיישב הלב שלו. כדי עם כל ההוא בלחישו פתרה לא הישתה כך תמן. אז הכל בלחש ופתחון פלו נמצא שם, אין שום כתרוגים. פוסח כהנא פומי בצלותה בראותה בחדוותה וצלי צלותי. פתח הכהן פי בתפילה קצרה ברצון בשמחה והתפלל את תפילתו. באתר דסיים זקפין קרוביה כמיל קדמין גדפי ומזמרין. כשהוא סיים את התפילה שלו, אז הקרובים התחילו עוד פעם לעשות עם הכנפיים ולזמר. כדי אין ידע כהנא דראותה ובידן חדוותה לכל הוועם היד אין להתקבל צלותי. ואם ככה זה עבד, אז הכל היה מצוין, כולם ידעו שהכל בסדר, והתפילה התקבלה והלשון של זהורית נהיה לבן, הכל היה בסדר. כמה דכתיבי מיוחד היחם כשנים כשלג ילבינו, והוא טב לאחור ירב צלי צלותי, והוא שב לאחורה ומתפלל תפילתו. אי זה כך, אולי כדי כהנא דעל ידו יחידו על חידו ישתה ככה, הוא יום הלילה ותתה, על האישה התכתיב. אשרי העם שככה, לא אשרי העם שהשם אלוקיו. ממש מרגש. הלכה פסוקה, רמב"ם, מסורי ביאה, פרק כ"ב. אין מוסרים תינוק ישראל הנוכרי ללמדו ספר וללמדו אומנות, מפני שכולם חשודים על משקף זכור. ואין מעמידים בהמה שלנו בפונדקיות שלהם, של נוכרים, ואפילו זכרים אצל זכרים ונקבות אצל נקבות, כי הם חשודים גם על רביעה של בהמה. ואין מוסרים בהמה חיה ועוף לרועה נוכרי, אפילו זכרים לנוכרי ונקבות לנוכרית, מפני שכולם חשודים על ארבעת בהמה. וכבר ביארנו שהם אסורים בזכור ובהמה, ונאמר ולפני עיוור לא תיתן מכשול. אז גם לגבי גוי אנחנו צריכים לדאוג שלא יעשה מכשול. ומפני מה אין מוסרים בהמה נקיבה לנוכרית, הרי מה יכול כבר להיות? מפני שכולם בחזקת נואפים, וכשיבוא הנואף לשכב עם נוכרית זו, אפשר שלא ימצאנה וישכב עם הבהמה, או אפילו ימצאנה ישכב עם הבהמה. לכן אסור למסור להם אפילו בהמה. מוסר משערי תשובה לרבינו יונה דף דלת עמוד דלת. דה כי מעלות ההכנעה רבות, וכמה מדרגות בסוגי ההכנעה. והמדרגה העליונה בהכנעה המחויבת מדרך התשובה, שיגדיל ויעדיר אבוידס השם, ולא יחזיק טובה לעצמו, כי יקטן הכל בעיניו כנגד מה שהוא חייב בעבודת השם. כל מה שהוא עושה בעיניו זה נראה לא מספיק. על כן יקנע ויעבוד בעצנאה, ולא יחמוד כבוד על מעשיו הנכבדים, ולא יבקש תפארת אדם על פה עליו המפוארים, ויסתירה מדעתם כפי היכולס. פשוט לא לספר כלום לאף אחד מה שהוא עושה. אתה עובד אצל השם, לא אצל אנשים. וכלפי השם, כל מה שתעשה לא מספיק, אז ממילא מה אתה מחפש כבוד על זה? ובעניין הזה על עיקר התשובה מבואר בדברי הנביא עליו השלום, שנאמר במאה הקדם השם ייקף ללוקי מרום פירוש. במה אקדם השם על רוב חסדיו, כי הזכיר למעלה בפרשה מחסדי השם יתברך, ובמה ייקף ללוקי מרום על רוב חטאי. והזכיר למה הוא מזכיר אלוקי מרום, דווקא הוא קורא לקדוש ברוך הוא פה אלוקי מרום. התשובה היא, והזכיר אלוקי מרום להורות ולהודיע כמה ראוי אשר ייקף ויקנע מי שאמרה רם על הכל. הוא ביאר העניין הזה אחרי כן, ובירה העניין הזה אחרי כן, האקדמנו בעולות בעגלים בני שנה? הירצה השם באלפי אילים ברבבות נחלי שמן, אשר אקדמנו בהם על רוב חסדיו? זה מה שהשם מבקש? האתן בחוריף אישי בעל עניין מה שאמר יקף ללוקי מרום. כלומר, האתן בחוריף אישי להראות כניעתי וכפיפתי על רוב חטאי, וכי אני מכיר עוצם פשעי, כי ראוי לתת בחורי קורבן בעבור פשעי כי רב מאוד. וכי עצום פרי בטני חטאת נפשי, הזכיר על הפשע בחורי,
ועל החטאת פרי בטני, כי הפשע הוא המרד, כאשר אמרו זיכרונם לברכה, והוא יותר מן החטא. והייתה התשובה, אחרי שהוא שואל את כל זה, אז הקדוש ברוך הוא עונה, מה הוא עונה? יגיד לך אדם מה טוב ומה השם דורש ממך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד, כי זה נבחר מן העולות והמנחות לקדם בו את השם על חסדיו. אתה שומע? לא צריך קורבנות. מה צריך כן? כי אם עשות משפט ואהבת חסד, כי זה נבחר מן העולות והמנחות לקדם בו את השם על חסדיו. ועוד דבר, והצנע לכת עם השם אלוקיך, זה עיקר קניעתך וכפיפתך לעבוד את השם בצנע לכת. כי זה יורה על קניעתך, שלא תחמוד כבוד על מעשיך הנכבדים, אף על המעלות אשר לא יחפוץ בהם היוצר מן יצוריו, כי אין להתעלל בהם כמו העושר והגבורה ומיני החוכמות, זולתי השכל וידוע את השם יתברך, כמו שנאמר, אל יתעלל חכם בחוכמתו וגוימר. ועוד נתחייב בעל תשובה על הקניעה, מפני שהוא חייב להסיר מנפשו המידות שגורמות לחטא ומעוללות הפשעים. טוב, שמזכה אותנו.